מספרים על בחור שהיה משחק כדורגל באחד הקולג'ים בארצות הברית. הוא לא היה שחקן מי יודע מה, שחקן בינוני, שחקן חמוד. אבל אבא שלו היה מגיע לכל משחק. יש אצטדיון, טריבונות, בשורה הראשונה אבא שלו היה יושב, כל משחק. אבא שלו היה מגיע לכל משחק, ואז התחילו אליפויות. שמינית גמר, הקבוצה שלו ניצחה. רבע גמר, הקבוצה שלו ניצחה. חצי גמר, הקבוצה שלו ניצחה. אבא שלו נמצא כל משחק, עד שהגיע הגמר הגדול. שלושה ימים לפני הגמר, הבחור לא הגיע כבר לאימונים. לא הבינו מה קרה, החבר'ה ידעו, אבל המאמן לא. לגמר הבחור הגיע. ניגש למאמן עם עיניים אדומות, למאמן, אני רוצה לשחק בגמר. אמר לו מאמן, עם כל הכבוד, הבחור טוב, אתה לא שחקן מי יודע מה, וגמר זה לא משחק. אמר לו הבחור, בבקשה, מאמן, תן לי רבע שעה. אם אני אוכיח את עצמי, תשאיר אותי. אם לא, תחליף אותי. רבע שעה, קיבלת. אם אתה מוכיח את עצמך, המשחק שלך. אם לא, אל תכעס עליי, אני מחליף אותך. והמשחק התחיל. בדקה השנייה למשחק, הכדור מגיע לבחור שלנו. מתחיל לעבור אחד, לעבור שניים, לרחבה. בעיטה מהיה 30 מטר, בין החיבורים, גול! כל הקהל, הכניס גול בדקה השנייה למשחק. דקה עשירית, מרים לו מהקרן. הבחור מספרת אחורנית, במשקוף, לק, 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 נכנס, גול! לא מבינים מה קרה, התעברה בו נשמה של מסי. המשחק הסתיים בתוצאה של 5-0, כאשר ארבעה גולים של הבחור שלנו. לקחו אותו לכתפיים, שאו שערים, ראשיכם, שאו שערים, אולי יש בזה רעיון. המאמן ניגש אליו ואומר, תגיד לי, איפה היית כל השנה, ריבונו שלמה, איזה משחק, איפה היית כל השנה? אבא שלי ראה אותי משחק, לכן שיחקתי ככה, כך אמר הבחור. אמר לו המאמן, סליחה שאני אומר לך את זה, אני יודע איפה אבא שלך יושב כל משחק, דווקא אם הוא לא היה, דווקא אם הוא לא היה. אמר לו הבחור, המאמן, אתה בכלל לא בעניינים, אבא שלי היה אדם עיוור, הוא בחיים לא ראה אותי. הוא היה מגיע לכל משחק אבל בשבילי. לפני 3 ימים הוא נפטר. היום זה המשחק הראשון שהוא רואה אותי. לכן שיחקתי ככה. תקשיבו, לכל אחד מאיתנו יש אבות, סבים, סבתות, שכבר נפטרו. מסתכלים עליך, מאמינים בך, רוצים שתצליח. צחק אותך, חמוד שלי, תאמין שאתה יכול. בעזרת השם, ננצח. שיהיה לנו בהצלחה.